יאללה, מיום ליום. וואו, איזה חתיכה. כן, כן. טוב, צריך... צריך לבוא להגיד שלום. את האירוע. לגמרי. עשיתי וידאו בלוג. אחד הלקוחות שלי, אני סופר צללים שלהם. זאת אומרת שאני כותב והם מפרסמים את התוכן הזה לא עם השם שלי. את ההסכם בינינו. אני כותב על IoT, מן הסתם זו המומחיות, אז אני כותב בעברית ובאנגלית. כל העיסוק הזה בווידאו בלוגינג גורם לי לחשוב אם כדאי לי שתהיה לי עוד מצלמה חוץ מהטלפון שלי. כרגע זה המצלמה היחידה שלי. מעבר לזה אני חושב על איפה לפרסם את הוולוגים. אם לעשות את זה רק ביוטיוב, רק בפייסבוק, אולי שניהם, אולי לשים רק ביוטיוב ולחבר בלינק מפייסבוק. אז שאלתי היום בכמה קבוצות, כולל בפיד שלי, כולל בטוויטר. אז בטוויטר זה היה חד משמעית 93 מול 7 באחוזים לטובת יוטיוב. בשתי קבוצות של אנשי מרקטינג, קצת חלוקים. I generate a lot of content on different platforms every day, but I really want to get into vlogging. So my question is, what type of long-form video content would make you go over to YouTube and subscribe? הנטייה שלי... בארץ נראה לי אז פייסבוק הכי טוב. אין מה לעשות. אנחנו מתים על פייסבוק בישראל. היא לשים את זה ביוטיוב, עם חיבור לפייסבוק. אני לא אכניס רק את החיים האישיים שלי, אלא גם את החיים המקצועיים שלי כמרצה, כיוצר תוכן, כיזם, כמנהל קהילות. הצטרף אליי עוקב חדש, רועי אריה, תודה רבה. זוכרים שלפני כמה שבועות הייתי צריך עזרה עם הדיסק הנייד שלי שהלך פייפן ושחזרתי את כל הקבצים שלי וכולם על המחשב על אותו דיסק נייד? תודה צחי. אז אני יושב עכשיו באיזה דלי, אוכל אננס, תראו איזה יופי. החלטתי לקחת את הצילום יותר ברצינות, אז אתמול קניתי באלי-אקספרס גורילה פוד, מיקרופון נייד ואיזשהו מחבר שמתחבר לי לטלפון, ואולי הסאונד יהיה גם יותר טוב, למרות שלא נראה לי שיש בעיות עם הסאונד, מה גם שאני מגביר אותו בעריכה על המחשב, מעלה אותו לאיזה 400% כדי שלא יהיו בעיות עם הסאונד. ובכל זאת, עכשיו כשאני ברחוב חשמונאים, יש פה איזה חנות שאני הולך להיכנס אליה. מצאתי קלטות. קלטות. מדהים. אז מסתבר שאני הולך לפגוש את צחי וולקוביץ' היום. הוא הולך לעשות לי סשן על מצלמות. אני חושב על DSLR, אבל יכול להיות שהוא ילמד אותי משהו חדש. אולי איזושהי פוקט. אולי דווקא להישאר עם הטלפון.